שלום לכולם. מה שאתם רואים כאן זה בעצם פתח יציאה לגג. הפתח הוא מתוך הבית. נדרשת בעצם איזושהי יציאה לגג לצורך הטיפול הטכני בכל מה שקשור בדוודים וכל מה שקיים בגג, כלומר מזגנים וכו'. הפתח, כפי שאתם רואים, אמור להיות בולט מעט מעל מפלס הגג. במקרה ויש הצפות שמים לא ייכנסו פנימה לתוך הגג. השוליים שלו לא חייבים להיות מצופים בעריכים, אבל זה גם בסדר. על הפתח הזה למעשה אנחנו מרכיבים מכסה מנרוסטה. למכסה יש בוכנות גז נרוסטה 316, יש לו גם נעילה בצד הפנימי. לצורכי בטיחות, לא יהיה מצב שאתה תהיה בגג, תסגור את הדלת, והדלת הזאת בעצם תנעל ותשאיר אותה בחוץ, ולכן הנעילה מתבצעת רק מבפנים. למכסה עצמו יש חצאית, היא מקיפה את כל החלק העליון של הגג, כלומר, מהחלק העליון היא יורדת למטה בערך 5 סנטימטר, זה מין סוג של אף מים, ובעצם מונעת באופן מוחלט ממי גשם להיכנס פנימה אל תוך הפתח. כמובן המכסה נסגר בקלי קלות, יש לו ידית פתיחה גם מבפנים וגם מבחוץ, על מנת לאפשר גישה קלה יותר לגג. הסגירה שלו פתוחה ושקטה, וזה בעצם המתכון של מכסה הגג.